החבר במראה, כתבה ריקי זקן. מחשבה נכונה וטובה היא מחשבה על אהבה. החבר במראה הוא אתה, עשה לו פרצוף, הוא יעשה לך בחזרה. עשה לו חיוך והוא יחייך אליך. שיר לו שיר, עשה לו שריר והוא יחזיר. כי חבר לחבר הוא מראה, אם תיתן לו ברכה הוא יאחל גם לך. אם תנוס ממנו גם הוא ינוס ממך. יתקרב אליו והוא אליך. בדוק בכל בוקר האם במראה יש חבר מחייך, ואחר כך לך לאן שתצטרך. בדוק בכל בוקר האם במראה יש חבר מחייך. ושלח לו מחשבה נכונה וטובה, מחשבה אהבה. תודה. תודה. חברות מאת ריקי זקן. כל חבר הוא אחר, אחד טוב, אחד יותר. חברות היא התרופה הטובה ביותר. כל חבר הוא עוזר, אחד שומר, אחד מקשר. כל חבר הוא שחקן חיוני, כל חבר הוא כוכב חינני. אתה חבר וחברה אני, ובמגרש צריכים את כל השחקנים. חבר לרגע שמח ולרגע שמח יותר. חבר נשאר חבר מקרוב ומקרוב יותר. כל חבר הוא אחר. חברות היא התרופה הטובה ביותר. מר כוכב וגברת לב, כתבה ריקי זקן. מר כוכב וגברת לב נפגשו לעת ערב. מר כוכב הבהב, קרץ אל גברת לב, לקח ידה והם יצאו להסתובב. גברת לב מחייכת חיוך אוהב, מפזרת לבבות לכל מי שמתקרב. מר כוכב זוהר, כל צעד שלו מאיר כוכב אחר. מר כוכב וגברת לב בשביל מואר צועדים בלי לחשוב על המחר. לילה טוב היא אמרה לו, לילה טוב הוא אמר. יגיע הקיץ, כתבה ריקי זקן. יגיע קיץ יפה ושובב, ונצא לטייל בין שביליו.
תצחק לנו שמש, תאיר את הדרך, בא אנו, לעתים, חולמים. ונביט, איך צמח לו העץ, איך גבה לו בחורף, וכמה חיות, הסתתרו לו, בעורף. נגלה חייכנים, אשר בחורף, חשבנו, לפחדנים. יחייכו ניצנים, והעץ יפרח מאושר, כך בקיץ, בכל בוקר. יגיע קיץ, רך ומפשיר, ויצא לו זמיר. ינעים את הדרך בשיר וברכה, ונלמד להנות, גם אם הדרך ארוכה. יגיע קיץ, יצלצל בפעמון, ונשיר לו עוד פזמון. תודה, תודה רבה. מר עיגול וגברת עגולה, מעט ריקי זקן. היום בעיר השמש עולה, פגש מר עיגול גברת עגולה. הוא אמר שלום רב, הרים מעט את כובעו עצב הב. גברת עגולה חייכה, כן אמרה, שלום. יחד הם דיברו מילים עגולות. ויצאו לדרכים לחפש חברים, עיגולים אחרים. במגרש מצאו כדור, ראו, אני עגול. נכנס לשער ויש גול, הכדור עגול. על שולחן עגולה היא הצלחת, בתוכה סופגניה עגולה מונחת. ובחדר מצאו טבעת וכתר. היא נתנה לו כתר עגול, הוא נתן לה את הטבעת העגולה. ביום בהיר בו השמש עולה, חיפושית בגינה, כתבה ריקי זקן. חיפושית יוצאת לסוח, לא פוחדת מן הרוח. חיפושית חמודה, מטיילת לבדה. על ענף מתנדנדת חיפושית קטנה ומגונדרת. חיפושית היום חוגגת יום שמח, יום של תחלת. אל השמש צוחקת חיפושית קטנה, מזמזמת מנגינה.
חיפושית בגינה. חפרפרת, חופרת, מעט, ריק זקן. הנה באה חפרפרת, כל היום בחול חופרת, בתוך האדמה היא ממהרת. בתוך האדמה חשוך בך, שורש מחכה לצמוח. חפרפרת בין שבילים עוברת, שבילים סוללת. אחרים משלה, את ראשה לשמש מעלה, את חום השמש מגלה. קרן שמש בין שבילים מתפרפרת, מחפשת ראשה של חפרפרת. וחפרפרת כל היום בחול חופרת. רצה בין חושך לבין אור, מציצה מן החושך השחור אל האור. מכניסה ראשה ומוציאה את אור השמש, היא רואה. חפרפרת נחמדת, אמרי נא לי, האם טוב האור על פני חושך לילי? כאשר תגלי, אנא גלי גם לי. מילים רטובות כתבה ריקי זקן. בין טיפות מטר ברחוב קר, הרחוב רטוב ומה טוב, בלילה טל נח על פטריה, ובבוקר המטר דופק על מטריה. שיטפון ברחוב ומה טוב,